שלום לכולם, ואתם הדבקים בהשם אלוהיכם, חיים כולכם היום. הגמרא מסבירה את שתי הנונים ההפוכות שיש לנו סביב פרשת ויהי בנשוא אהרון. שני הסברים יש בגמרא מסכת שבת, ואחד מהם להפסיק בין פורענות לפורענות. פורענות ראשונה, ויסעו מהר השם דרך שלושת ימים, שעזבו את הר השם. זה בעצם בעיה כפולה, גם ויסעו מהר השם דרך שלושת ימים, היו רחוקים דרך שלושת ימים מהר השם, וגם וארון ברית השם נוסע לפניהם דרך שלושת ימים. כלומר, מרוחקים מצד אחד מאוד מארון ברית השם, ומצד שני מהר סיני. והפורענות השנייה, מה שמופיע לנו בהמשך, ויהי העם כמתאוננים רע בעיני השם וכולי, אחר כך והספסוף אשר בקרבו התאבות אהבה, יש לנו שם פורענויות. מה טיב הפורענויות האלה? שוב, אם ניתן את הנימה החסידית של הדבר, אז בגלל שיעזבו את הר השם, עזבו את הר השם, עזבו את קרבת אלוקים, ארון ברית השם רחוק מהם, אז זה דבר שמביא לפורענות. אם נלך יותר צמודים לפשט ולהיסטוריה, אז זה גם ברור מה זה ויהי העם כמתאוננים רע בעיני השם. כל הסדרים הרגילים פתאום נפרמו. ידעו בבוקר, קמים מהאוהל, הולכים, אם ללמוד תורה, ואם כל אחד לעסקים שלו, ואם לדברים אחרים, ופתאום מקפלים את האוהלים ועולים על החמורים או על הגמלים או צועדים ברגל ומתחילים ללכת בטור, היו רגילים למבנה של מחנה ישראל, בפנים מחנה לוויה, בפנים מחנה שכינה, המשכן מפורק, מחנה לוויה מפורק, הולכים, ההליכה כמובן קשה, תלאות בדרך וכל מיני דברים אחרים. ואז כמובן סיבה למתאוננים רע בעיני השם. האמת היא שזה לא מחויב המציאות שיהיה כך. סדרים רגילים שרגילים להם שנים ועשרות שנים יכולים קצת להתפרק, קצת, אני אומר להתפרק, ואנשים יכולים להיות דבקים בתורה ולהיות דבקים בהשם ולהיות דבקים בהר השם ולהיות דבקים בארון ברית השם שנוסע לפניהם. נכון, מסגרת משתנה, מסגרת משתנה, זה לא בהכרח סיבה שישתנו כל הדברים הטובים האלה. אנחנו נמצאים עכשיו באיזושהי תנועת מלקחיים שצריך לדעת שיכולה לגרור בעקבותיה המצב שאני לא רוצה לחשוב עליו. מצד אחד, סדרי הישיבה עומדים להשתנות בגלל הוראות של משרד הבריאות, בגלל מחלת הקורונה, נדבר עליה תכף מספר מילים. וכשמצד שני נוחת עלינו, לא עלינו, נוחת עלינו, נוחתת עלינו פורענות נוספת, נשמע בעברית סוף הזמן. וסוף הזמן זה דבר שיכול להיות משהו, ימים של פריחה וימים טובים, של חזרה ושל רענון החומר ושל התכוננות לפסח וכל הדברים האלה. אבל המילים סוף הזמן מצלצלות, עלולות לצלצל בצורה לא כל כך טובה, לא כל כך טובה. וכששני הדברים האלה נוחתים יחד בתנועת מלקחיים, בואו נגיד, הכל תלוי בבחירה החופשית שלנו, ובואו נגיד, כששני הדברים האלה פועלים בתנועת מלקחיים, פירוש הדברים שאנחנו, שרגילים לשנס את מותנינו, ולהתעורר במלוא כוחנו, במלוא גבורתנו, אז אנחנו נוכל להם, ואנחנו נוכל להכריע אותם, ואנחנו נוכל להפוך את סוף הזמן הזה לפנינה. יש לנו כוח לעשות את זה, וזה האתגר העומד כאן לפנינו. משמעות הדברים, בואו נגיד מבחינת מגפת הקורונה, שכולנו בתפילה, להבינו מלכנו מנע המגפה מנחלתך, ולא רק מנחלתך, פה עניין נחלתך, זה גם מעולמך, בגלל שבעצם כולנו בגדר צוות, בצוות עשויה. קשה לתאר מצב שהקדוש ברוך הוא שומר רק על עם ישראל, ובכל המקומות האחרים יש פורענות, ובאלה זו סיבה להתפלל על כולם, או בואו נגיד כמעט על כולם. אומרים שנסראללה חולה בקורונה, אז עליו אנחנו לא צריכים להתפלל. אבל, וגם על עוד כמה.
אבל בואו נגיד, לעניין שלנו, זה דבר שזוקק הרבה תפילה, כמו שאתם יודעים, דבר שזוקק מאיתנו גם שינוי הערכויות. מדובר על המשימה החדשה שלא יהיו 100 איש ביחד. אנחנו נערכים לקראת העניין הזה, הודו להשם כי טוב, שלא כמו במקומות אחרים, יש לנו כאן אולמות אלטרנטיביים, יש לנו מועדון ששופץ לאחרונה יפה מאוד, כאילו חיכה בדיוק לשעה הזאת. יש לנו אודיטורים יפה, שגם אותו ניתן לחלק לשניים, וגם את בית המדרש שלנו ניתן, יש לנו רמפה, שלפעמים אנחנו צוחקים עליה, אבל בואו נגיד, הנה, שעה והזדמנות טובה כדי, גם כשצריך לחלק את בית המדרש, אנחנו נצטרך לחלק את חדר האוכל ולאכול במשמרות. ייתכן שיהיו כל מיני דברים כבדים אחרים. מדובר על כך שלבני דודינו יהיה אסור להגיע הנה, וממילא יוטלו יותר מטלות עלינו בענייני ניקיון, היגיינה, מטבח וכדומה. אנחנו לא נבלים מכל הדברים האלה, אנחנו נוכל להם, נוכל לעמוד בהם, אבל צריך לדעת שצריכים להיערך. וצריכים לדעת מלבד העובדה שצריכים להיערך, ומלבד העובדה שאנחנו מסוגלים להיערך, שהדבר הזה לא צריך, ממש לא צריך, לגרום לביטול תורה ולגרום לזה שאנשים לא יהיו בישיבה. אני מכיר את כל הסיפורים, אמא שלי לא מרשה לי ואבא שלי פוחד וסבתא שלי לא ישנה בלילה, אני מכיר את כל הסיפורים. אבל צריך לדעת, בימים כאלה, אנשים הולכים לעבודה שלהם. על אחת כמה וכמה, כשמדבר על רופאים בבתי חולים, שהולכים אפילו למקומות מסוכנים ומסתכנים במחלה, ולא שמעתי על רופא אחד שבגלל זה איננו הולך לעבודה, לא שמעתי על אחות אחת שבגלל זה לא מהירים אותה באמצע הלילה עם האוטו שמחכה לה שתבוא לתורנות, ועושות את זה אמהות לילדים, ועושים את זה אבות, ועושים את זה כולם, ואנחנו צריכים לעמוד על המשמרת שלנו. אני מאמין גדול מאוד, מאמין גדול מאוד, שחלק גדול מהמשמרת במציאות הזאת, זה לשבת על התורה ועל עבודת השם במלוא מובן המילה. זה חלק מעם ישראל. זה חלק מעם ישראל וזה חלק חשוב וחיוני מעין כמותו. חלילה אנחנו לא מזלזלים לא בתפקידם של רופאים ולא בתפקידם של שוטרים ולא בתפקידם של אנשי ביטחון. וכולם חשובים חיוניים וגם העבודה שלנו חיונית. סיפור שכבר שמעתם ממני בטח. מי שפה יותר בשנה שמע אותו ממני בטח 4 פעמים. מי שפה שנה ראשונה בטח שמע אותו ממני 2 פעמים ואני אחזור עליו. קצת פוליטיקה, הרי אי אפשר היום בלי קצת פוליטיקה. אז אחד מחברי הכנסת של המפלגה שנמצאת בזנב השמאלי, אני לא בטוח שהוא נבחר, עומר בר-לב שמו. כן, עומר בר-לב היה מפקד סיירת מטכ"ל, אחר כך הגיע לתפקידים אחרים, ויושב שם בקצה השמאלי החילוני שלנו מההתחלה ועד הסוף. הוא היה כאן בישיבה, בחדר אמסטרדם ישב איתם. ואמר לנו, אנחנו צריכים את עולם הישיבות שילמדו תורה, יש ויכוח על כמה חודשים, זה היה כל הסיפור הזה של השיבה של חודש וכו'. הוא אמר, אנחנו לא רוצים לוותר על עולם התורה. תראו את הציפיות. תראו מה הציפיות. אני, דבר שאני חוזר עליו 1,000 פעמים, תסתכלו איך נראות הפנימיות, איך נראה הבניין הזה. לא כדי לדעת באיזה מקום יפה אנחנו גרים, אלא כדי לראות מה הציפיות הגדולות של עם ישראל מאיתנו, מה הוא היה מוכן לתת. והציפיות האלה זה גם בשביל ימים כאלה, שאלה ימים קשים, שאנשים ישבו על המשמרת שלהם ויעסקו בתורה וינהלו את השיח עם הקדוש ברוך הוא, שהשיח הזה רבותיי בצוזות הכי קטנות, יכול לגרום פה לישועות גדולות ויכול לגרום חלילה, אני לא רוצה להגיד למה. הדברים האלה תלויים הרבה מאוד בשיח שלנו עם הקדוש ברוך הוא וביכולת שלנו לשמור על תורה ולשמור על לימוד תורה ולשמור את זה בצורה נכונה. ורבותיי, בואו נכבד את עצמנו כמו שרופאים ואחיות מכבדים את העבודה שלנו. ובלי אמא שלי פוחדת ובלי אבא שלי ככה ובלי כל הדברים האלה. אני בטוח שגם אמא של האחות פלוני פוחדת ושגם אבא של רופא פלוני פוחד. אני משוכנע בזה לחלוטין. והרופאים האלה והאחיות האלה הולכים לעשות את העבודה, וגם אנחנו צריכים לעשות את העבודה שלנו, ואנחנו צריכים לעשות את העבודה שלנו בנאמנות. עם ישראל מצפה את זה מאיתנו, אני בטוח שגם הקדוש ברוך הוא מצפה את זה. דיברנו על הבעיה בבאי עם כי מתאוננים רע באוזני השם. מה קרה כאשר פתאום יצאו משגרה ואנשים יצאו משגרה ואיבדו את השפה? זה קשה. להתחיל ללכת במדבר, שם, הלכו, זה כבר היה באביב, זה כבר היה סוף חודש אייר כשהתחילו ללכת במדבר.
חם ויחפים וללכת על אבני צורים, ועם ילדים ועם נשים בהיריון ועם זקנים ועם כל הדברים האלה, לא פשוט היה. אני בטוח שלא פשוט היה, ועדיין יש לתורה עליהם בדבר הזה ביקורת, ואני חושב שבאמת הם יכלו לנשום נשימה עמוקה ויכלו לעשות את העבודה שלהם, זאת כרגע העבודה שלהם. אנחנו חייבים להישמר מכל משמר, מכל שמץ של כניסה, של מחלה לכאן, וצריך לדעת שאנחנו חלק מעם ישראל, ואם חלילה באיזשהו מקום אחד פתאום יתחילו הרבה חולים, אתם בחורים צעירים, אתם תעברו את זה כמו שפעת קלה. אבל צריך לדעת שהדבר הזה לוקח כוח אדם, עלול לקחת מכונות הנשמה, יכול לקחת מאותם אנשים שנמצאים בקבוצות סיכון. ויש אנשים בקבוצות סיכון. אני לא, אני ברוך השם עוד צעיר וזה, אל תפחדו עליי, אבל אני מתכוון כל מיני אנשים מגיל 60 ומעלה, אני עכשיו ברוך השם, עדיין 57, יש לי עוד 3 שנים עד שאני אגיע לקבוצת סיכון. אבל בואו נגיד, יש אנשים בקבוצות סיכון, אסור לנו לקחת על עצמנו שום סיכוי הכי קטן. שאנחנו נבזבז כוח אדם ונבזבז מכונות ונבזבז תרופות למערכת שצריכה לשמור אותם בשביל אנשים שנמצאים בקבוצות סיכון אמיתיות, ובשביל כל מיני נשים בהיריון, ובשביל כל מיני אנשים שנמצאים במצב שונה לגמרי משלם. ולכן הקפדה שלנו על כל ההוראות. אני, כל רגע שאני נמצא בבית מדרש, יהיו אנשים שיעידו עליי, אני אוכל שם את היד, משפשף את היד. אני רואה בזה עבודת השם. אני באמת רואה בזה היום עבודת השם. אם אני חס וחלילה מגיע לבית חולי, בואו נעזוב את הבריאות שלי. אבל למה אני צריך לתפוס מיטה של מישהו שבאמת, אולי הוא עושה מצב קשה ממנו? זאת הסיבה שאני גם לא הייתי במסיבת פורים בלילה. אני אומר, בגלל החשש הזה, לא רוצה חס וחלילה לתפוס מיטה של מישהו. ובעזרת השם שאף אחד מאיתנו לא יתפוס מיטה, ולכן אנחנו צריכים לצאת מן השגרה, ואנחנו צריכים עכשיו להיכנס לימים שאין בהם שגרה. אין בהם שגרה. ואם אומרים לשיעור מסוים, אתם לומדים בבית מדרש, לומדים בבית מדרש, אתם לומדים באודיטוריום א', באודיטוריום א', באודיטוריום ב', באודיטוריום ב', במועדון, במועדון, אנחנו נלך על פי ההנחיות, נקיים אותם, ואני בטוח, בעזרת השם, יש לנו פה אתגר נהדר שהתורה שלנו, בשבועיים וחצי הבאים, תצמח ותעלה ותפרח. ימי חזרה יכולים להיות ימים נהדרים. עוד לא הגענו, אבל ימי חזרה יכולים להיות ימים נהדרים. ימי הכנה לחג פסח ולחג גאולה ולימים שיתקיים בנו כי רוצה השם את עמו. ימי הכנה האלה יכולים להיות מרוממים וגדולים ונשגבים. והעובדה שקשה, אז קשה, אז אדרבה. לא תמיד עם ישראל היה בגדר של מי שיוצא מהר סיני והוא מתאונן רע. רק לגוע באותיות של תנאים שכתבו לנו את המשנה ואת הברייתות, ולראות באילו שנים הם משרו את אפשר מלאטור. ברור השם, אנחנו לא נמצאים פה, לא בגזרות אדריאנוס, ולא בגזירת דורו של שבט, ולא בימי החורבן, אנחנו רחוקים מזה, ברור השם מאוד מאוד. אבל מה הימים שבהם הם כתבו את הדברים האלה? השח שכתב את ספרו בזמן גזירות תח ותת, כשהוא רץ ונדד מעיר לעיר. כשהוא רץ ונדד מעיר לעיר בחודש אחד. אלו קצת בקונטרס שנקרא תקפו כהן. יצא לנו לדבר עליו הרבה מאוד יחד עם קונטרס הספקות, כשדיברנו על ספק הדהילכתא מול ספק מציאות, וכל מה שהיה שם בהלכת הקוותי דרבא בערה, והלכת הקוותי דרבי יוסף בזוזה, כן, שם חרשנו לא מעט את קוטרס תקפו כהן. הוא כתב אותו בחודש אחד, בזמן נדודים וריצה מעיר לעיר, ובריחה מפני הקוזקים וחברי. כתב את זה בחודש אחד. אז בואו נגיד, אנחנו לא נכתוב, אף אחד מאיתנו לא יכתוב בחודש הקרוב של הקורונה, זה עוד לא הקוזקים, אבל זה קור. אז בואו נגיד, בחודש של הקורונה אף אחד מאיתנו לא יכתוב את קונטרס תקפו כהן, אבל 2/3 מזה כל אחד מאיתנו יכול להרשות לעצמו. כן, לכתוב באיכות, בכמות, במשהו כזה, זה הכל יכול להיות באמת אתגר גדול ויפה. ואני אומר, גם כשאנחנו נאכל בכלים חד פעמיים,
ויכול להיות שהאוכל יהיה אוכל קצת יותר מוזר, אני לא יודע, הישיבה נערכת בשיניה ובציפורניה, שהכל יהיה פה עד כמה שאפשר בשקרה. תאמינו לי, הישיבה כולה נערכת בשיניה ובציפורניה, מותר לכם לגשת לעובדים במטבח, שעובדים הרבה יותר קשה, ולהגיד להם יש הכוח. מותר לכם להגיד להם את זה, בלי ללחוץ יד. אבל מותר לכם להגיד להם יישר כוח גדול לעובדי המטבח, לעובדי המשק, לערבים שעובדים כאן יחד איתנו, כולם מושיטים עכשיו כתפיים ומושיטים ידיים ועושים את הכל, בשביל מה? כדי שהציבור היושב כאן יוכל לשבת כמה שיותר בנחת ליד גמרא ולימוד. אז לכן כמה שפחות סיפורים על כל הקרובים האלה שכולם חרדים. תאמינו לי שהילדים שלי השביעו אותי לא ללכת לישיבה. אומרים לי, כל מה אתה בגיל סיכון, אתה ללכת לישיבה, אל תהיה פה, השביעו אותי שלא. בסדר, שידאגו, ידאגו. אז אני אומר, לכולנו יש דאגות, ולכולנו באמת יש חרדות, וכולנו צריכים את כל הדאגות ואת כל החרדות האלה לנווט רק למקום אחד, לתפילה. זה המקום. לתפילה. ולכן, אני אומר, איך אומרים בלשון הזאת, ללמוד תורה כאילו אין קורונה. להתפלל כאילו אין שום פתרון לקורונה. כן? כלומר, שני הדברים האלה ביחד. את שני הדברים האלה אחד. כן? יש קורונה ויש פתרון, אבל ללמוד תורה כאילו אין קורונה, ולהתפלל כאילו אין פתרון. ושני הדברים האלה מחייבים אותנו יחד ואת כל הדאגות ואת כל הזה לנווט הכל לתפילה, ואנחנו כאן ממש כמו אחיות בתי חולים, כמו רופאים, עושים את העבודה שלנו, מנהלים את השיח עם הקדוש ברוך הוא. אני משוכנע שבסופו של דבר זה משפיע, זה משפיע איפשהו, צריך לעשות את זה, כולנו צריכים להיות שם, ובאמת הקדוש ברוך הוא יהיה בעזרנו, ובואו ניקח את זה עם חיוך וניקח את זה וניקח את זה בטוב, נתפלל שנעבור את זה כמה שיותר מהר, והשם יהיה בעזרנו.